אצלנו אומרים את הכל על היום שאחרי המלחמה. ומדברים על ההסכמה שבשתיקה. צריך ללמוד, זה כמו שאנחנו, בלי שעברנו חוויות לחימה רציניים, לא משנה אני, אני לא יכולה למחוק את זיכרונות העבר שלי, של הילדות שלי וזה, כל מה שעברתי, אני לא יכולה למחוק, זה חלק ממני. והרבה פעמים בסיטואציות כאלו, כן, אתה צריך לקבל עזרה.